בסזה. שב ירדן יפה. גם אתה, מתן. מוקסו, סוגרים את העיניים וחושבים על התרגילים. מוקסו ימה. סנסה נראה. אנחנו היום אנחנו לא עושים את החימום הרגיל עם הריצות והקפיצות, בגלל שזה לוקח זמן ואנחנו צריכים להספיק את המבחן. אנחנו רק נעשה חימום סן צ'י, איץ', ני, סן צ'י, איץ', ני, ימה, יסמי. ידיים בחזה. מסובבים את הגב, סן צ'י, איץ', ני, סן צ'י, איץ', ני, ימה, יסמי. יד למעלה ויד למטה. איץ', ני, מחליפים, צ'י, איץ', ני, סן צ'י, איץ', ני, ימה, יסמי. ידיים בחזה. איץ', ני, פותחים, צ'י, איץ', ני, סן צ'י, איץ', ני, ימה, יסמי. סיבובי ידיים. ואחורה. ימה, יסמי. עכשיו פותחים פיסוק. ברגל שמאל, 2, באמצע 2, ימין 2, 7, 8. בוא תצטרף בשמאל 2, אמצע 2, ימין 2, 7, 8. שמאל 2, אמצע 2, ימין 2, בוא מספיק ודל. כאן, אלכס, לירון, טיפה לכאן, אלכס, ירדן, טיפה לכאן, ככה. לירון, ירדן, אילי ומתן. מתחילים את המבחן. להקשיב אליי. אילי, תסתכל אליי. רגליים צמודות. תדע. עמידת פיסוקיות. יד שמאל אגרוף במקום. כל פעם שאני... מתן, תסתכל אליי. כל פעם שאני סופר, אגרוף. איץ', ני, סון, צ'י, וקיאי. ימה. עמידת מוצא. רגל שמאל קדימה. אג'ימה. מתן, שים יד שמאל. יופי. פיסוק גדול. כל פעם שאני סופר עושים אגרוף עם צעד. להסתכל אליי. ירדן. אליי להסתכל. קדימה. איץ', ני. אילי ללכת ישר. סון. הולכים צעד אחורה. איץ', ני, סון. היד שעשיתם אגרוף, להרים למעלה, ועכשיו קדימה בחסימה. איץ', אילי תחליף את הרגל ואת היד. ני, כל פעם יד אחרת. כל פעם יד אחרת. סון. עכשיו צעד גדול אחורה. איץ', ני, סון. היד שעשתה חסימה, מורידים לחזה, ועכשיו מתקדמים בחסימה לחזה. איץ', עם צעד. ני. ירדן תחליף את היד. ביד, יופי. סון. אני לא אמרתי אחורה. עכשיו, אחורה. איץ', ני, סון. היד שעשתה, פותחים אותה ישר, פותחים ומתקדמים במכת סכין. קדימה. איץ', ני, קיאי. אחורה. איץ', ני, סון, צ'י, קיאי. היד מורידים אותה למטה. ועכשיו מתקדמים, מחבקים וחוסמים. קדימה. איץ', ירדן, ני, לשים לב. סון. כל פעם יד אחרת. אחורה. איץ', ני, סון. שמים את הידיים מול החזה, ועכשיו נותנים בעיטה גבוהה לבטן. איץ', ברגל השנייה. ני, סון. מסתובבים לילדים היטב. איץ', ני,
עם מייטה, מגיע להם מחיאות כפיים, עומדים בפיסוק קטן. חסימה לחלון, איץ', אגרוף עם צעד, עם היד של האגרוף אחורה לדלת, איץ', אגרוף עם צעד, עם היד של האגרוף למראה, ירדן תחליף את הרגל ואת היד, וגם את היד. אגרוף איץ', ני, ובשלישי, כל הכבוד! אליי ומתי. מהר לבוא אליי. יופי. גידה, פיסוק יוי, מתן רגל שמאל באגרוף, ואליי אתה הולך אחורה לחסימה. איץ', ני, סוף. עכשיו מתן אתה אחורה חסימה, אליי, קדימה אגרוף. איץ', ני, צעד גדול. סוף. יאמן, כל הכבוד. סיימנו את המבחן. עכשיו אני מזמין את אילי, הוא לא התחיל מזמן, רק 3 טעויות, 94 נקודות. בוא אילי. ואחרון חביב, אני מזמין את מתן, גם כן התחיל לא מזמן, 96 נקודות, רק 2 טעויות. מאיפה יש לך פסים? קיבלת חגורה, הם מוכנים.